שלום בנות יקרות, זאת רוני. לכל מי שהגיע לשנות ה-30 בחייה והחליטה שהיא רוצה למצוא אהבה, אז הסרטון הזה בשבילך. אני רוצה להזמין אתכן להירשם לעונה הבאה של אהבה חדשה. נותנים לכם הזדמנות פה להכיר את עצמכם בקרוב. בנות, אני תמיד אומרת, אז את רווקה, so fucking what? כנסי לאפליקציה, תתקתקי את הפרטים שלך. זאת חוויה. זאת חוויה מטורפת, מלמדת ומעצימה. תהליך שהוא אמנם לא קל, אבל הוא כל כך שווה את זה. מעין טיפול פסיכולוגי של שנים שמתכווץ לחודש. בואו להתאהב. אין לכן מה להפסיד. מקסימום, תצאו עם אהבת חייכן. אני כבר מקנה בכן בחוויה שאתן הולכות לעבור. אני מחכה לכן, ואני ממש מקווה לראות אתכן בעונה הבאה של אהבה חדשה. אז אתן מוזמנות להירשם באתר או באפליקציה של רשת. מה אכפת לך? יעלו לך מלא עוקבים באינסטגרם.